אוקיי, אבל רגע, מה שאני לא מבין, זה כל הגויים הם איך קוראים? שנייה, אדוני. בהמות. אני אגיד לך משהו? אם יש להם, אם אין להם ציווי. אדם, שנייה, אדם זה על שם אדם אל העליון. אוקיי. הוא יכול אדם אל האלוקים. אוקיי? זה פירוש אדם. אנחנו הפכנו את זה, זאת אומרת, העם הפך את זה, והאדם בן אדם כבר, אתה בן אדם, אתה צריך להתנהג כמו בן אדם. אבל בעיקרון זה על שם עליון. אדם זה אדם אל העליון, וכיוון שאנחנו בנים של אלוקים, אז הוא קרא לנו בן אדם. עכשיו, הגויים מה שהם, כן? אלוקים עשה אותם בשביל שיעשו פה... בשביל לשרת את היהודים. כל הגויים שאתה רואה שיש בעולם, המיליארדים האלה, הם הכל רק בשביל שהיהודים יהיה להם איזה תועלת. עכשיו, אנחנו לא רואים את זה, אנחנו לא יודעים בדיוק. היות ואנחנו בגלות, אז אוטומטי עדיין הם עוד לא משרתים אותנו לגמרי, רק חלקית. כל אחד יהיה, כשמשיח יבוא, אז כל אחד יהיה לו... יהיה לו אלפים עבדים. 2,800 עבדים. בינתיים, המשיח לא כאן, אז איך הם משרתים אותנו? הם בונים לנו רכבים, דירות, בניינים. הם עושים הכל. הם בונים את זה, לנו. משרתים את היהודים. אבל יש גם יהודים שעושים את זה. בקושי.